שלום לך אישם, בוקר טוב. אישם השם שאני מאוד אוהב. אחלה מקום יש לך פה. מאוד נחמד. ולצופים שלנו בערוץ היוטיוב, נגיד שאנחנו נמצאות בנצרת. נצרת, נצרת האמיתית. בקפה של אישם שקוראים לו בעיר העתיקה. וזה בוטיק קפה, זה עסק שני שלי ושל אח שלי. אח שלי יש לו מסעדת רוזמרי במעיין, כבר 6 שנים אליפות בטריפ אדוויזר, ופה זה המקום השני. אנחנו בתהליך הרצה, זה כבר שלבים סופיים. אנחנו פה עושים טיגון לקפה, כאילו רוסטינג, ומגישים קפה בצורה הכי איכותית שאפשרית. אנחנו הבאנו איזה 10 זנים מחול, אתיופיה, זמביה, ברזיל, פה, אבל אנחנו עוברים עליהם אחד אחד עכשיו, בודקים פשוט מה יותר טעים, מה הכי, אנחנו מתחבים אליו, אנחנו והאנשים שקוראים אצלנו, החברים, ולפי זה כאילו אנחנו הולכים למתג את עצמנו ולבחור כמה סוגים מסוימים שאנחנו הולכים לעשות מזה, כאילו גם לבחור קפה, גם גרעינים, גם טחון, גם קפה, כפי שצריך. ואני רואה שיש לך כאן גם מכונות להכנת קפה. לקפה לבית או לבתי עסק גם. במקביל, ואת גם תראי שיש הרבה אבק מהקירות הישנים של 250-300 שנה אחורה, שזה כל הזמן מתפורר, אבל אנחנו מנסים לשמור על האותנטיות שלו והמבנה השני. אנחנו גם אוהבים וינטג', דברים ישנים, אבל אוהבים לחבר את החלק מאיתנו למקום. מה שאנחנו אוהבים גם לחבר לפה, גם כמו שחמט, כמו מוזיקה, כמו דברים אחרים, גם שתראו פה, זה דברים שהם מאוד מיוחדים ומושכים, אבל זה גם משקף על מי אנחנו ומה אנחנו אוהבים. אז גם את המוזיקה הזאת שאתם רואים פה, זה יותר מ-100 שנה. זה מבית ספר דון בוסקו, זה נחושת. גם ניקינו את זה, כפי שאתם רואים, זה כבר תהליך ראשון של ניקוי, צריך לעבור את זה כמה תהליכים. וזה נותן טעם מיוחד, זה נותן אווירה. צליל בעיניים. אחלה, נהדר. תודה אישם. תודה לכם, ואהלן וסהלן.